טוב, אז למי מכן יש רעיון איך להכניס את הבא להיריון? רעיון גאוני ששווה מיליון, מוכנה לקנות כל שיטה, להכניס את השיטה ישר למיטה, עם אורות השימוש בכל החידושים, עם ביטוח מלא לתשעה חודשים. וזהו, נמאס כבר להיות נשים. טוב, אז למי מכן יש רעיון איך להכניס את הבן להיריון? אוקיי, נתחיל בעניין משני, שהוא ייזהר ולא אני, שהוא יחיה לו בפחד קבוע אם לקח שבע גלולות השבוע או בטעות דווקא שש או חמש. אני לא חוששת, הוא חושש. ביום אחד המצב ברור, הבעל נכנס לתקופת העיבור, העניין ההוא מסרב להופיע, תור ההקאות מתחיל להגיע, הבעל מוחה, מנסה להרער, אבל בסוף הוא נשבר ומתחיל להרהר. טוב, אז למי מכן יש רעיון איך להכניס את הבעל להיריון? לאט לאט הוא נכנס לשגרה, מתחיל לאבד את הגזרה, רוטן מנדנד, מקנה מפתח, רגשי נחיתות משונים ותופח, ואת צעירה אכזרית ודקה חוגגת פתאום הנקמה מתוקה. טוב, אז למי מכן יש רעיון איך להכניס את הדבר הזה להיריון? הוא מתחיל לזלול ממתקים וגלידה, ממלמל לעצמו ילד ילדה, רוצה כל הזמן להיות ביחד, הולך לקורס של לידה ללא פחד, ולילה אחד ללא אזהרות הוא מתחיל להשמיע צווחות מוכרות. טוב, אז למי מכן יש רעיון איך להכניס את הבא להיריון? עכשיו את אורזת חיתולים ולוקחת אותו לבית החולים, במשך שעות בפרוזור את צועדת בחדווה משונה של יום הולדת. הגיע הזמן לסגור את התיק, הבעל ילד, הוא מתחיל להיניק. טוב, אז למי מכן יש רעיון איך להכניס את הבעל להיריון? אגב, רבקה לי שכחה להזכיר שהעיבוד נכתב על ידי מרטין מוסקוביץ'.